רבנו האר"י הקדוש אומר שבראש השנה העולם, הבריאה חוזרת למצב כפי שהיא הייתה בזמן בריאת העולם. בוודאי שבדבריו של רבנו האר"י הקדוש יש אין ספור סודות ועומק בתוך עומק, אבל הפירוש הפשוט הוא שלמעשה הבריאה מתחדשת בכל ראש השנה. הכל הבריאה מתחדשת, פירוש הדבר שאדם יכול למעשה לקבל שפע חדש, נשמה חדשה, נפש חדשה, לב חדש. וגם אם האדם מכיר את עצמו ויודע שיש לו הרגלים, מידות, דפוסי התנהגות מסוימים שהוא לא רוצה אותם, צריך לדעת. ההכנה שלנו לפני ראש השנה והעבודה של התפילה והתשובה שבראש השנה מסוגלת להמשיך השפעה חדשה לגמרי, מה שלא הייתה מעולם. פירוש הדבר, אנחנו מקבלים נשמה חדשה לגמרי בראש השנה. על ידי שאנחנו מאמינים בזה ועושים תשובה בחודש, כל הימים שלפני ראש השנה, על ידי זה אנחנו מכינים את עצמנו שבראש השנה, וצריך לבקש את זה מהקדוש ברוך הוא, תן לי לב טהור, ברא לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי, אל תשליכני מלפניך. צריך לדעת שהתפילה הזאת בראש השנה, בימים שאנחנו מתכוננים בראש השנה, מסוגלת מאוד, ועל ידי זה אנחנו, זה מה שאומר רבנו האר"י הקדוש, הכל חוזר לבראשית, כביכול אנחנו נבראים מחדש. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.